יש לטזלה עד ה-19 באוקטובר להחזיר לנו תשובות לשאלות הבוערות כי ב-19 באוקטובר יש את שיח המשקיעים, את הדיווח תוצאות ושם היא תשאל בדיוק את השאלות שאני אשאל והן בעצם מפעילות או מהוות לחץ על המניה בימים ובשבועות האחרונים בעקבות דיווח המסירות, מה... הייצור וכולי אז בעצם בסרטון הזה נחלק אותו לשניים מה השאלות? מה המצב ואיפה יש לנו כרגע דילמות? והאם הדילמות ייפתרו בכלל, או בכלל נצטרך לחכות עוד רבעון שלם עד שנקבל תשובות? נאמבר 1. דבר שני, חלק השני, ויש פה סליידר למטה, תוכלו להריץ. איך נראה רכב שנוסע לבד? איך נראה אפס די אמיתי אצל בן אדם רגיל, לא בובת ניסוי, לא במחשב, אני עושה טו <tododod> והרכב נוסע לבד, תאמינו או לא? וכן, לשאלת, אני גם אענה לשאלה אם אפשר שזה יהיה בישראל או לא. מוכנים לזה? אה, אתם יודעים, יש לנו על מה לדבר. קדימה, מתחילים. אז מה המצב חברים? תודה שחזרתם, כמובן ברוכים הבאים לכל המצטרפים החדשים. אני מיכה מאמריקה, שמביא לכם את כל מה שקורה מהצד השני של העולם בשפה שרק אנחנו מבינים. כל מה ששירו בסרטון הזה הוא כמובן דעתי בלבד. אינו המלצה לפעולה איננויות פיננסי. אני רק דמות ביוטיוב איפה שיש לנו פלייליסט שלם על טזלה. אני דמות ביוטיוב שאתם מוזמנים ללחוץ על כפתור הסאבסקרייבים אם עוד לא לחצתם להעביר את הפעם או להכל. אני דמות ביוטיוב שיש לנו אפילו דיסקורד. שבדיסקורד יש לנו ערוץ שלם שמדבר על טזלה, מעלה את הגרפים שלה, מתלבט עליה, מדברים ומדברים ומעלים ומדברים. בקיצור, אתם מוזמנים כמובן אלינו לדיסקורד, אבל מטרה של הסרטון הזה לדבר על הקושיות והשאלות שנובעות בעקבות דוח המסירות של אוקטובר. ב טזלה דיווחה בתחילת אוקטובר את כמות המסירות והייצור שלה במהלך רבעון שלישי. ככה זה נראה, שימו לב. ייצור, 365, 923, מסירות, 343, 830. אני שם רגע בצד את מה האנליסטים העריכו, בואו רגע נסתכל על המספרים ונבין איפה הבעיה. הבעיה היא יחסית פשוטה. טזלה בדרך כלל לא מחזיקה מלאים. לא כי יש לה בעיה עם מלאים, לא כי יש לה בעיה עם זה, אלא כי עד היום הביקושים היו כל כך גבוהים, שבעצם כמעט ולא נוצרו מלאים, תמיד כל מה שיוצר, שווק, יצר, שווק וכולי. הדבר הזה מטריד את כולם, הפער הזה בין ייצור לבין מסירות מטריד את כולם. עכשיו כמובן כמו שאמרתי בסרטונים שמיד אחרי שזה קרה, אפשר לספר את הסיפור היפה, שמיכה מה אתה רוצה, זה 40% שנה מול שנה, הכל סבבה. מצד שני אפשר לספר את הסיפור השלילי שאומר הם פספסו. בואו נצלול פנימה ונבין רגע את הבעיה המרכזית שיש כרגע לטזלה, שהיא בעיה מיוחדת במינה. והאמת, אני, אני חושב שגרי בלק ניסח את זה בצורה הטובה ביותר שאפשר, והוא בעצם אומר את הדבר הבא, אחרי זה אני אגדיל ביתר סט את מה שהוא אומר, והוא אומר את הדבר הבא, הוא אומר תראו, הפער שנוצר ב-15 אלף האלה, מסירות מול ייצור, נוצר בעקבות העובדה שטזלה לא הצליחה למסור רכבים בסין ולכן הייתה צריכה לייצא אותם מחוץ לסין, לאירופה או לספרד, סתם, לאירופה או למדינות אחרות במזרח. מה זאת אומרת היא לא הצליחה למסור אותם? מה, נגמרו הביקושים לרכבים? ממש לא. הסיטואציה היא סיטואציה קצת יותר פשוטה או קצת יותר מורכבת, תלוי איזה צד אתם רוצים. לסין יש... נקרא לזה הטבה, הנחה, הקלת מס, לא משנה איך נקרא לזה, לרכבים עד מחיר 300 אלף UN. מודל Y, short range, הקצר הבסיסי, עולה 310 UN. זאת אומרת שכל מי שלוקח את הרכב הזה בסין לא מקבל את ההטבה, את ההנחה, לא משנה מה. לא זוכר אם הוא מציין את זה פה בדיוק בצורה הזאת, לא. ולכן, אנשים מחכים. הם אומרים, טזלה תוריד בעשרת אלפים יואן, ואז נקבל את ההטבה, נקבל את ההנחה, לא זוכר, של כמה אלפי יואנים, או לא משנה מה, ונוכל ליהנות מהמחיר הזה. איך טזלה יגיע ל-310? יש כל מיני כמובן טבלאות שמראות את קצב העלאת המחיר וכולי, אני ממש לא אסבך אתכם יותר מדי, אבל היא עלתה לאורך הזה כדי להוריד את הביקוש, כי בעצם מה קרה לטזלה? בשונה מהרבה מה חברות רכבים אחרות, זה קרה באירופה, זה קורה ב... במזרח וזה קורה בארצות הברית, הביקוש הוא כל כך גבוה, שיכולה להרשות לעצמה להעלות את המחיר, בעצם כדי למתן את הביקוש. וזה מה שקרה. עכשיו, לכאורה זה נשמע פשוט שתוריד את המחיר, הכל הסתדר. מה עם כל אלה שקיבלו, מה עם כל אלה שלא קיבלו, מתי עושים את זה, איך עושים את זה. בקיצור, זו הבעיה כרגע בסין. פשוט, אפשר להוריד את המחיר ב-10,000 יואן, והכל נפתר, או ב-11,000, לא משנה, והכל נפתר. טזלה ניסתה את זה לקראת סוף הרבעון, אמרה אם תיקחו טזלה אנרג'י, תוכלו לקבל הטבה, לא בדיוק עבד. אז בעצם היו צריכים לייצא את הרכבים האלה. לכאורה, אם יש ביקוש אינסופי באירופה, אין בעיה, ובאמת אנחנו רואים, טזלה הופכת להיות ה uh, בספטמבר, או באוקטור... בספטמבר היצרנית רכב הגדולה ביותר בגרמניה, או הספקית רכב, כאילו... אירופה יש לה ביקוש, אבל לא מספיק גדול, אנחנו גם יודעים שאירופה נכנסת למיתון. אותה בעיה הולכת להיות בארצות הברית. למה אותה בעיה הולכת להיות בארצות הברית? כי הטקסט קרדיט, ההטבות מס בארצות הברית, הוא כתב את זה פה, לא. הטבות המס בארצות הברית הולכות להיכנס לידי ביטוי גם בתחילת שנה הבאה. זה אומר שיהיו גם אנשים בארצות הברית שיבחרו. לא לקחת רכבים, זאת אומרת, את אותה בעיית סין הולכת להיות בארצות הברית, ואם טסלה לא תטפל בבעיה הזו, את אותה בעיית ייצור מול מסירות, תיווצר גם בארצות הברית. ואז עם שני השווקים הכי גדולים תהיה בהם בעיית ייצור מול מסירות, יש בעיה. עכשיו, אפשר לבוא, לחבר את זה למיתון ולהגיד, מיכה, גם אני התלבטתי אם לקחת את הטסלה או לא, והחלטתי לדחות, בגלל המיתון. אפשרות אחת. אפשרות שנייה, שאפשר לעשות הטבה, הקלה, הנחה, לא משנה מה. ואז המסירות קורות, וזו תשובה שטזלה צריכה לתת, אנחנו לא צריכים לתת את התשובה בשבילה, היא צריכה לתת. מה הם הולכים לעשות בנושא המסירות? זה בעיה מספר אחת, זו שאלה מספר אחת. שאלה שנייה, או התשובה השנייה שצריך אילון מאסק צריך לתת, היא כמובן בנושא טוויטר. ציים כבר לעזאזל עם סיפור טוויטר. די, מספיק, נגמר, לא רוצים לשמוע מזה יותר, ציים. למה זה עדיין מעיק ומעיב? כי כל הזמן יש חשש שהבנקים לא ימלאו את חלקם באופן מלא בעסקה, ואילון מאסקי צריך למכור עוד מניות, בגלל שהוא מחזיק הכי הרבה מניות כבן אדם אחד. בטזלה זה משפיע על מניית טזלה, ולכן יש חולשה, אני רגע אפילו שם בצד את החלק הטכני. אז הבנתם את הבעיה. הבעיה הראשונה זה האם הוא צריך למכור עוד מניות או לא, זו בעיה שנייה, סליחה. והבעיה הראשונה, מה עושים עם האינסנטיבים האלה? מה עושים עם ההטבות? מה עושים עם ההקלות? ואז אנחנו נכנסים לנתוני המסירות של השנה בעשירי לאוקטובר סוף סוף קרה המקרה הראשון של הורדת נתוני המסירות. שימו לב, מורגן סטנלי הורידו גם את מחיר המטרה וגם את כמות המסירות השנתית. למה הם עשו את זה? למה אדם ג'ונס שמסקר עשה את זה? ולזכותו של אדם ג'ונס ייאמר, הוא טזלה בול, הוא לא נגד טזלה. אבל הוא מוריד את מחיר המטרה ל-350 לפחות לשישה עד תשעה חודשים הקרובים. כי הוא אומר, אין מה לעשות. ירדו כמות המסירות, ירדו כמות המסירות, או לחילופין טזלה תצטרך להוריד מחיר, אחד מהשניים יקרה, או שהרווחיות תיפגע, או שכמות המסירות תיפגע. זה זמני, הוא לא חושב שזה בעיה סיסטמטית, אבל הוא אומר זה בעיה, ולכן הוא מוריד את מחיר המטרה ל-350. שוב, הכל כרוך באותו דבר. מה הטוב שקרה בזה? שבעשירי לעשירי, לכשזה קרה, טזלה, שימו לב, סיימה על האפס. זאת אומרת שהורדת מחיר מטרה של משקיע או אנליסט שהוא אנליסט בול, לא השפיע. ואפילו ירד מ-383-350, זאת אומרת ירידה של 33, יש כמעט עשרה אחוז הורדה, זה הורדה לא פשוטה, לא השפיע. זה אומר שהשוק כבר תמחר את המצב של טזלה. שוב, זה לא מוריד מהעובדה שהם צריכים שבוע הבא, בדיווח התוצאות, לתת לנו תשובות. ואז אנחנו מגיעים לחשש שאומר, מיכה, האם יש סיכוי שזה בעיה אמיתית? אז תראו, בואו נסתכל על שוק הרכבים באופן כללי, מ-2022 לעומת 2015. בכחול או תכלת אנחנו רואים את 2015, באדום אנחנו רואים את 2022. בואו נתמקד בצד החיובי. יונדאי קאיה מוכרת או מוסרת יותר. מ-2015, כל זה זה מתחילת השנה עד ספטמבר. פולצוואגן, בגרושים, וולוו, בקטנה, וטזלה. עכשיו, זה לא חוכמה, ב-2015 טזלה כמעט ולא מוסרה מכוניות, וזה לא השוואה מתאימה, ומכאן אתה מבלבל והכל טוב. זה כמות המסירות בארצות הברית, שוק מטרה מאוד מאוד גדול, יכולים לראות את הדבר הזה, וכל עוד זה ימשיך לרדת, כל עוד, ימשיך לרדת, כל עוד החברות האחרות נחלשות, ואילו טזלה מתחזקת, זה ימשיך ויחזק את העובדה שהיא מקבלת פרימיום עליהם, כי היא בעצם צומחת. ואז אם אנחנו מסתכלים מתחילת השנה עד סוף ספטמבר, אחרי שסיפרתי את כל הצרות האלה, תסתכלו את קצב הגידול, year to date, כשמשווים את זה לשנה קודמת. שנה קודמת הייתה אותה שנה לכולם, התחילה בינואר, הנתונים פה זה עד ספטמבר, אותו דבר בדיוק, אתם יכולים לראות שכל החברות יורדות בארצות הברית, חוץ מחברה אחת. אז אנחנו נחכה לתשובות, לא תהיה ברירה, תהיה, חייבת להיות, תהיה חייב להיות הסבר מה עושים עם הפער הזה. האם הפער הזה אומר שמעלים הרבה יותר מכוניות לסירו, לאוניות עד שהבעיה בסין נפתרת? האם זה אומר שבארצות הברית נותנים הטבה מיוחדת למי שלוקח רכב? כמובן הכל רלוונטי לשלוש ווואי, לא רלוונטי לרכבים היקרים יותר, אבל גם הכמות מסירות מהם, כמו שאתם יכולים לראות, היא הרבה יותר נמוכה. זה התשובות שהם צריכים לתת. אני מקווה שזה עזר להבין. למה מניית טזלה נמצאת במקום שהיא נמצאת כרגע? דרך אגב, זה לא מרגיע. רוצה לומר, אם שבוע הבא אין תשובות טובות לשאלות האלה, היא לא נשארת במקום שהיא נשארת, היא ממשיכה לרדת, לדעתי. אם יש תשובות משביעות רצון, אם יש תשובות שמתארות בדיוק איך העניין הזה הולך להתגבר ולא מתחמקים מהשאלות האלה, אנחנו במצב טוב. עכשיו, האם זה אומר ששיניתי את עמדתי לחברה? ממש לא, מה, בשלושה חודשים לא יפתרו את הבעיה הזאת? ברור שיפתרו את הבעיה הזאת, אני בכלל לא מוטרד, אבל אנחנו צריכים לקבל תשובות. זה סימפל עז דעת, אנחנו משקיעים בחברה. זה חלק א', חלק ב', ככה. לטסדה בעצם יש שניים, שלושה, ארבעה מצבים שונים של נהיגה. המצב הראשון הוא מצב שבו אנחנו נוהגים באוטו רגיל. המצב השני הוא מצב כמו קרוז קונטרול, מה שנקרא אוטו פיילוט בסיסי, שומר נתיב, שומר מהירות, אוטו פיילוט. המצב הש... השלישי הוא אנהנסט אוטו פיילוט, זה המצב שבו בישראל יש, שלדעתי הוא מאפשר לעקוף, אם אני לא טועה, ולהחנות אוטומטית. והמצב הרביעי, שעד לא מזמן היה 4א ו-4ב, פול סלף דרייבינג, נהיגה אוטונומית באופן מלא, מכל מקום לכל מקום. נהיגה אוטונומית באופן מלא עד לפני שבוע, היא התאפשרה רק למי שיש לו ציון בטיחות safety score גבוה מ-90 ומשהו, מה שאוטומטית פסל אותי, כי אין לי ציון בטיחות כזה גבוה, כי מה לעשות, אני נוהג כמו שנוהגים. ולכן לא, לא התאפשר, התאפשרו לי רוב הדברים, אבל לא הכל, ומלפני שבוע בעצם נפתחה לי כל האפשרות לפול full דרייבינג. פול full דרייבינג זה אחד הדברים היותר מורכבים ומתוחכמים שקיימים היום, ראינו את זה ב-AI day. של טזלה שבו היא מראה איך כל המחשבים בעצם מחברים את כל הנתונים יחד, בוא נוריד פה את הווליום, מחברים את הנתונים יחד, מנסים לנתח, יש בעצם פלטפורמת ניתוח רילטיים שלם ברכב שלוקח את כל האינפוטים, יודע לחבר, יודע לפתור בעיות. עכשיו, לנו זה נראה כמי שנוהג בכביש, זה נראה מאוד פשוט לנהוג, כי מה הבעיה? אנחנו רואים מה אנחנו רואים והכל סבבה. רק כבישים לא נועדו לנהיגה אוטונומית, הם לא נועדו לרובוטים, הם נועדו לבני אדם. ולכן צריך מחשב שבזמן אמת יקבל את ההחלטות. וככה זה נראה. במקרה הכינותי לנו מראש. בואו נלחץ על זה, נראה שזה עובד. איך נראה? כדי להפעיל את הפול סלף דרייבינג אצלי באוטו, אני צריך ללחוץ פעמיים על מה שאתם רואים פה ה... ידית איתות נקרא, ידית העברת הילוכים, סליחה, אני לוחץ פעמיים, זה נכנס לפעולה, כמו שאתם רואים פה יש את הקווים האדומים מסביב לרחובות שמסמנים את גבולות הגזרה. בואו נלחץ פליי, ובעצם הרכב עכשיו נוהג לבד, אם אתם רואים את היד שלי בצד שמאל למטה, מה שאתם רואים זה הרכב נוהג לבד, דרך אגב, אני אעצור מדי פעם כדי לתת אה, הסברים למה עושה כרגע, רק שנייה, אתם יודעים, אני את זה קצת אחורה. הכל פה רץ כמובן במהירות גבוהה, כדי של אה, אתם תראו את היד שלי מצד שמאל, אחת לכמה שניות צריך לה, לה, לעשות איזושהי התנגדות על ההגה, כדי שהוא יבין שאני לא יושב במושב האחורי, ולכן כל הסרטונים האלה, עם הכלב במושב הנהג ונהג וזה, זה בולשיט, כי חייבים להזיז את ההגה כל כמה שניות, אז זה באמת לא, לא כזה, זה, זה נורא נחמד הסרטונים האלה, אבל הם לא אמיתיים בעליל, אלא אם קונים איזה משהו ועושים האק, ואתם יודעים, אפשר לעשות האק על הרבה דברים. אז ככה, איפה הדילמה שיש לרכב עכשיו, וזה חשוב מאוד לשים לב. כשמסתכלים על סרטוני נהיגה אוטונומית. בעצם הרכב נוסע כרגע בנתיב אחד, נתיב השני, זה, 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 חד, זה כאילו אחד מול השני, יש קו הפרדה רצוף, ויש רכבים חונים בצד. מה הוא, מה הוא צריך לעשות? אנחנו, מה היינו עושים? היינו מחכים שהרכב מולנו יחלוף, או עוקפים בלי לחכות, עוברים וחוזרים. עכשיו אנחנו בואו נראה, הרכב בעצם מבצע את אותה פעולה בדיוק. עוקף את הרכבים, עכשיו יש לנו פה רכב דואר, אתם יכולים לראות גם אותו, הוא עוקף וחוזר חזרה לנתיב. ואז הנה, שימו לב, רכב שממש כמעט חוסם את כל הנתיב, האוטו עכשיו נוסע לבד, אני דרך אגב לא עושה כלום, אתם אמנם רואים את היד שלי, זה בעיקר לתת התנגדות להגה כדי שיאשר. עכשיו תראו, הוא מגיע לצומת, אני אעצור את זה רגע, אני אתאר מה אנחנו רואים, מגיע בעצם לצומתי, רכבים יורדים מצד ימין למעלה, רכבים עולים מצד שמאל למטה, במקרה הזה, כמו שאתם הצומת, המחשב זה המסך המרכזי, הצומת פנויה ולכן הוא יעצור. עוד מעט נדבר על הבעיות שיש פה דרך אגב. יעצור, יסתכל ימינה שמאלה הרכב, וייסע קדימה. לכאורה עשה את הפעולה בצורה פשוטה. אחת הבעיות שיש, תוך כדי שאתם רואים את זה, אני אספר לכם את הבעיות, אתם רואים מה שאנחנו עוקף וכולי. אחת הבעיות המרכזיות שיש כרגע, זה שהוא עוצר מוקדם מדי לטעמי, הוא לא מגיע עד העצור ואז נותן עצירה, אלא עוצר. אוקיי, okay, עכשיו אנחנו נוסעים אחרי הריינג' רובר הלבן, אתם רואים שכבר מאט, מגיע לתמרור הצור, ושוב, אנחנו בצומת T. שימו לב, מה שאתם רואים זה בעצם ממצלמה, זה האמת הייתי פה לדעתי עם האייפון או עם הגופו, לא משנה. הרכב עושה הכל לבד, אני לא נוגע. אתם יכולים לא, לא להאמין, כן להאמין, אבל רגע, אני אעצור את זה. אני לא עושה פה כלום. עכשיו, שימו לב איך ההגה זז לפעמים בחדות עדיין, עוד לא מעודן מספיק, אבל אתם רואים את הצומת, ממש פה. מתחת, מתחת ל... רגע, אני אזיז את זה לפה. אתם רואים פה את הצומת במחשב, את המכוניות שהוא מזהה, ובעצם הוא צריך עכשיו לפנות שמאל רכב. בואו נלחץ פליי ונראה מה הוא עושה. הוא מתחיל להתקדם, הוא מזהה אפשרות להיכנס, ושימו לב מה קרה לו באמצע. הוא בעצם יצא לנתיב, ואז איתר רכב, עצר, נתן לרכב לעבור, זיהה שיש לו פה מרחק, ונכנס. שימו לב, הופ, נכנס אחרי הרכב, לא בינם, ונכנס והמשיך בנתיב שלו. בואו נעבור לחלק הבא, אותו צומת בדיוק, אותה צומת בדיוק, שימו לב, הוא מחכה לרכב שייסע לפני. עכשיו תזכרו שפניות שמאלה הן תמיד הפניות היותר מורכבות שקיימות, כי בעצם פנייה ימינה אתה נצמד לדופן, פה לא היו רכבים אז הפנייה הייתה יחסית פשוטה. עכשיו אנחנו נוסעים בגשם, כמו שאתם רואים הרכב צריך לפנות בתשעים מעלות, עושה את זה בלי בעיה, שוב היד שלי שמחזיקה שלא... תתעתע בכם, זה בסך הכל uh, היד שמנענעת את, את ההגה לא מעבר, ועכשיו הוא פונה ימינה, כמו שאמרתי פניות ימינה הן יותר פשוטות, שמתם לב איך הרכב חלף, הוא נתן לו זכות ונסע. למה אני מראה לכם כל הדברים האלה? כי אני יודע שבישראל עדיין אין, דרך אגב, הדרך שבה טזלה בנתה את המודלים האלה, אם ישראל, משרד התחבורה יחליט שהוא מאשר את זה, לפי מה שאני מבין, בגדול אין בעיה לעשות קיולים קטנים ולהפעיל את זה בכל רכבי טזלה בישראל, כי... הוא לא מבסס את עצמו לא על גוגל מפס ולא על ווייז ולא שום דבר, אלא על המפה שלו ועל מצלמות. אוקיי, עכשיו אנחנו עושים נסיעה קצת יותר ארוכה, ומה שאנחנו נראה, שוב אותו דבר, זה רץ מהר, הרכב נוסע לבד, אתם רואים את היד שלי מחזיקה, תתעלמו לחלוטין, זה בעיקר כדי, כי עוד לא מאושר לנסוע בלי, אתם רואים את ההגה מסתובב מעצמו, זה לא מדע בדיוני, אמיתית זה קורה, כמו שאתם רואים כרגע, עוד שנייה אתם תראו איך מגיעים לצומת, ושוב הוא עוצר לטעמי. קצת לפני הזמן, עכשיו יכול להיות שזאת הדרך הנכונה לעצור, כן? יכול להיות שזה לפי החוקים, אבל אני לא הייתי עוצר, הוא מתקדם, מזהה שאין רכב פונה, עכשיו שימו לב, רגע, אני עוצר, יש בעצם שני נתיבים, נתיב הימני נוסע ישר, הנתיב השמאלי פונה שמאלה ברמזור, שימו לב למה הרכב עושה, בעצם מגיע ישירות לנתיב השמאלי, יש רכבים נוסעים כמובן, יש רמזור, אתם לא רואים אותו פה בגלל המצלמה, הזווית שלה, אבל אתם כן יכולים לראות פה במחשב. שעכשיו הרמזור השתנה לירוק, יש רכבים חולפים ממול, זיהה שפנוי, והרכב פונה שמאלה. שוב, אני לא נוגע, מה שאתם רואים כרגע זה נהיגה אוטונומית לחלוטין, ועכשיו בואו נראה אותו, וזה הקטע האחרון שנראה. בואו נראה פה, אני מגביר את הווליום של המוזיקה, זה לא באמת קשור. הולך להגיע לכיכר, נכון? בישראל יש הרבה כיכרות. אז שימו לב, ממש עוד שנייה מגיע לכיכר, כמובן הכל פה קורה לבד, ההאצה, האיתות, הכל, אני לא עושה שום דבר חוץ מלקחת את הקפה ולשתות, כמו שאתם יכולים לראות, הוא עוקב אחרי הרכבים לפני, מתקדם, וזה הפעם הראשונה שאני ראיתי אותו נכנס לכיכר, בעצם מה הוא עושה בכיכר, ופה יש לו עוד מגבלות ובעיות, הוא בעצם מאט, שימו לב, הוא, הוא מחכה. למכוניות, אנחנו, אני עוצר פה שנייה, אנחנו כבני אדם מסתכלים שמאלה, רואים את הרכב מאותת ואנחנו מבינים או מסיקים שהוא כנראה יפנה, דרך אגב, אם מישהו מאותת בטעות ייכנס בנו כנראה, הרכב לא יודע לעשות את זה, לפחות נכון להרגע, והוא מחכה עד שהוא מזהה בעצם שיש לו אפשרות כניסה והוא נכנס, פה מישהו צפר לי. מישהו צפר, מיכה, אתה תקוע יותר מדי זמן בכיכר, אמרתי, בסדר, שוב היד שלי רק מחזיקה את הנותנת זה, היא לא עושה שום דבר, היא לא מנווטת, כמו שאתם רואים הרכב, סיים את הכיכר, עבר את הכיכר כמו שצריך, וזה הקטע האחרון של הנהיגה. כמובן, אני ממשיך להקליט, ימשיך להקליט לכם עוד דברים מעניינים, כי אני חושב שכשמסתכלים על זה, כשיושבים בתוך זה, מבינים פתאום. כמה הדבר הזה פורץ דרך, וכשאני יושב בתוך הרכב, הוא ייקח עוד כמה חודשים עד שהוא יסדר את הפניות והוא יעיד, זה בסדר. אני לא מתרגש. אבל כשאני חושב קדימה כמה שנים קדימה, אני אומר לעצמי שיש סיכוי שהילדים שלי, כמו הילדים שלכם, לא ילמדו נהיגה בכלל. למה הם תצטרכו? למה הם יצטרכו? איך ינהג לבד? עכשיו כן, זה בטח עיצבן מלא אנשים פה. מה, מה פתאום, איך הוא לא... תחשבו על זה. הרכב נוסע יותר בטוח ממני, חד משמעית. הוא נוסע יותר לאט ממני, בגלל זה הוא גם כנראה יותר בטוח. הוא מגיב לדברים שקופצים תוך כדי, לפעמים. הוא לא מכניס את עצמו לסיטואציה שאני הייתי מכניס את עצמי. וכולי, אבל יש לו דברים לתקן. זה עוד לא מנוי וגמור, אבל אנחנו מתקרבים לעולם שבו הרכב ינהג לבד. ואני יכול לתאר לכם, שבוע אחרי שאני בתוך הנהיגה האוטונומית, אין נסיעה שאני לא נוסע, ואני לא מפעיל את זה. כי מה אכפת לי? שזה ייסע לבד, מקסימום, אני אקח את ההגה ויזיז בעצמי. אז כרגיל חברים, אני מקווה שנהניתם פרק מיוחד על טסלה. פרגנו, שתפו, תעבירו, ואני אעלה אם תרצו, תרשמו לי בתגובות אם אתם רוצים עוד סרטוני FSD, אני אשמח לעלות לכם כל פעם שאני נוסע מפה לשם ומשם לפה. עד הוידאו הבא, עד הלייב הבא, פתיחה, סגירה, בוקר, ערב, יאללה ביי.